כאשר אני מוסיפה מטלה למרחב הלימוד, יש לי אפשרות להוסיף גם הגדרות נוספות למטלה הזו. כמובן שאני יכולה לעשות את זה בזמן ההגדרה הראשונית של המטלה, או מאוחר יותר. כרגע המטלה כבר קיימת ואני רוצה להוסיף להגדרות, לכן אני נכנסת לעריכה, הגדרות, ואני מגיעה למסך העריכה של המטלה, ועוברת להגדרות. ההגדרה הראשונה היא הגדרת הזמינות. כרגע מסומנים לי שלושה ויים, שזה אומר שאפשר הגשה מתאריך מסוים עד לתאריך מסוים פעיל, ולכן אני מגדירה את התאריך, ממתי ניתן להגיש את המטלה עד לאיזה תאריך מותר להגיש את המטלה. אם אני לא רוצה להגביל את הזמן, אני פשוט מבטלת את הויים פה. מועד הגשה סופי, אם אני מגדירה מועד הגשה סופי, לא ניתן יותר להגיש את המטלה. במקרה שהגדרתי, אפשר הגשות עד לתאריך מסוים, וכאן לא מסומן V, זה אומר שתלמידים יכולים להמשיך להגיש את המטלה גם אחרי התאריך שקבעתי, אבל תתקבל הודעה של הגשה באיחור, ואני אדע, וגם התלמיד אדע, בכמה זמן הוא איחר בהגשת המטלה. תזכורת למתן הציון לפני התאריך הצפוי, זה אומר שאני אקבל הודעה שמועד מתן הציונים למטלה עומד להגיע.